אוקיי, חבר'ה, יש לנו יומיים כדי להכניס את ג'זי לכושר. בואו נראה מה יש לנו כאן. סטלה אמרה שהוא חתיכת ארנב רע, אבל אין ארנבים רעים, רק ארנבים שלא... ג'זי, תחזור! היי! ראה, תרחיק את הדבר הזה מהפטוניות היקרות שלי, רעש! אני מנסה! מצטערת על זה, מר גראוס? הצער שלך לא יחזיר את הפטוניות שלי. ועכשיו בוא ננסה שוב, אבל עם רצועה. עכשיו בוא נלך. ננסה תמריצי אוכל. ג'זי, זאת חס החמאה. אתה רק צריך לשבת בשקט ואז תקבל אותך. נמשיך להתאמן מחר בבוקר. לילה טוב, ג'זי. נשף המיס מושלמת הקטנה הוא מחר, ותראי אותי. אני נראית לך מושלמת, אני אסון. אני לא אתחרה במראה של איגל ביגן. שימי איזה קצת בוט וארטה פלארק מג וזה. לא צריך לזרוק את זה עליי. היי, זה מתכווץ. תודה, לנה. אין על מה. לילה טוב. אוי לא. מיוניס. לא, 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 לא. ג'זי, מה עשית פה? או, לולה. שוב הלכת מתוך שינה אתמול בלילה המתוקה שלי. הכיוון נכון? התאומה לא. שאל את לנה. ג'זי יצא מהכלוב שלו. אני לא יודעת איך. נראה שלא ידע אם דויד סטיל עצר את החייזרים העתידניים שפלשו לכדור הארץ. שנים של מחקר צועתי ירדו באסלה המטאפורית. תעזבו את המחקר הצועתי. תראו את מר קוקוס המסכן. גם הוא חלק מהמשפחה הזאת. כן, הארנב המשוגע הזה לקח לזרוע ורגל. הוא לא נגע בדברים שלי. כנראה הוא יודע לא להתעסק עם אל-ג'יי. אחותי, הוא אכל לך את השיער. מה? לנה, אני מצטער, ג'זי לא יכול להישאר כאן יותר. אבל איפה אני אעלף אותו? או, מותק, אולי לנה והארנב יוכלו להיות במרתף. בדיוק הייתי שם, הוא עושה פיפי על אלבומי התמונות שלנו. לנה, את חייבת לאלף את ג'זי במקום אחר. טוב.